שלום, היום במדע בבית נלמד איך עובדים השלטים של המזגנים והטלוויזיות. שלום, היום במדע בבית נלמד איך עובדים השלטים של המזגנים והטלוויזיות. נמצאים איתי כאן שני המדענים הצעירים, דן ואסף, שלום לכם. שלום. יש לי כאן שלט של טלוויזיה ושלט של מזגן, וכולם יודעים שאני מכוון אותם והטלוויזיה עובדת. השאלה, איך היא מעבירה את ההוראות לטלוויזיה? איך זה מעביר את ההוראות למזגן? יש לכם מושג? לא. אז יש כאן, בקצה השלט יש כאן שתי מנורות או מנורה אחת, אבל באמת שאני לוחץ, אני פשוט לא רואה כלום. אתם רואים משהו? לא, אני לא רואה כלום. לא. אבל בכל זאת המנורה הזאת עושה משהו, היא מקרינה אור אינפרה אדום שבאמת בני אדם לא יכולים לראות. אבל מכשירים אלקטרונים כמו המזגן או הטלוויזיה מכוונים לקלוט את האור הזה. ויש גם עוד מכשיר שיכול לקלוט את האור הזה, וזה המצלמה של הצלם שלנו איציק. ועכשיו אנחנו נראה לכם שהמנורות האלה בהחלט מאירות. ואני לוחץ. אתם רואים שזה מאיר. אפשר לעשות את זה גם בבית באמצעות מצלמה של פלאפון או מצלמה רגילה, רק בתנאי שהחדר יהיה חשוך. עכשיו, יש מצלמות שגם זה לא עובד בהן כי הן לא מכוונות לקלוט אינפרה אדום. כל כפתור המנורה מאירה בתדר קצת שונה, ואז המזגן יודע. נגיד הבהוב של 3 פעמים בשנייה תדלק. הבהוב של 10 פעמים בשנייה תעלה את הטמפרטורה במעלה אחת וכולי וכולי וכולי. זה הבהוב של הדלקה וכיבוי. זה הבהוב של לשנות את הטמפרטורה. וזה של המהירות של המזגן. עוצמת רוח של המזגן. בגלל שזה עובד על אור, ואור נע בקווים ישרים, אז השלט תמיד צריך להיות מול המכשיר, או מול העין של המכשיר שאותו רוצים להפעיל. והערה שנייה זה, שבני אדם אמנם לא רואים אור אינפרה אדום, אבל נחשים כן רואים אור אינפרה אדום. למה זה חשוב? כי לנחשים, כי אור אינפרה אדום זה אור שנפלט מדברים חמים, למשל מכוס מים חמים, או סתם מגוף חם. ואז ככה הנחש שהוא טורף, הוא יודע לזהות אפילו מאחורי סלעים, שנמצא שם עכבר או משהו כזה, כי הוא רואה את האור מאחורי הסלע המופץ.